ערב טוב לכם מעולם לב המושבה בנס ציונה. נס ציונה, הלאית של הליגה עם ארבעה ניצחונות ברציפות. הניצחון הגדול כאן ביום שני על הפועל ירושלים ב-28 הפרש. מארחת את גלבוע גליל שגם היא ניצחה במחזור האחרון את הפועל תל אביב. 8-4 נס ציונה, והנה האיפוד כדור הזה של נס ציונה, והגלבוע מסיימת עם עוד שתיים קלות של רובינסון. נכנס עד לאט לעניינים פרסטון הולס, אבל איזה מסדרון ההגנה של נס ציונה משאירה לרובינסון. 14-12 לקבוצה של דרוקר. יאנגר לשלוש, צולל פנימה, טוני יאנגר, טפירו עולה לשלוש, צולף מאיר טפירו, שלוש נקודות. אתמול באשדוד טוענים שהוא עדיין שחקן שלהם, וקרטר מקפיץ שם יפה מאוד את יאנגר, עושה שתי נקודות וסוחט העבירה, וזילברשטיין צריך לשים לב לזה. ואיזה דנק אדיר מגיע מאחור, ריק ג'קסון. איזה עידוד של הקהל מנס ציונה, תומכים, מרעים, דוחפים את הקבוצה שלהם. וקרטר לוואט מתחת לסל, שתי נקודות גדולות של מיצ'ל וואט. עדיין טפירו, שבע שניות לזרוק, צריך לשחרר את הכדור. ההתקפה של נס ציונה קצת תקועה, אין זמן לזרוק, ומיצ'ל וואט עם דנק נוסף, עם הבאזר של ההתקפה הזו. טיילר הניקאט, טפירו לשלוש, צולף מאיר טפירו. שמונה שניות על שעון ההתקפה. טישמן, עדיין טישמן לא משחרר את הכדור, נותן אותו לרובינסון לשלוש. והנה קריאות הללויה מהספסל של גלבוע גליל, והיתרון של גלבוע שוב רק שתיים. ואיזה גג אדיר של הניקאט לפסליץ', וואו, גלבוע גליל, 40-38. עמיתי, כל הדרך פנימה, מקבל את המסדרון מיאנגר ועושה את הנקודות. שוויון 40, נכנסנו לדקה האחרונה. מה עושה קרטר? החוצה לטפירו. עדיין טפירו עם פסליץ', לוקח אותו כל הדרך אל הסל, לעוד שתי נקודות, מאיר טפירו! לא מצליח לעשות נקודות פשוטות, הניקד, רק ארבע נקודות הערב. טישמן לג'קסון, בום! דנק אדיר של ריק ג'קסון, יש לו 13 נקודות הערב לג'קסון. טפירו עם כדור מהצד, מה עושה טפירו? מכניס את זה לנולס, עדיין נולס עולה לזריקה, לא נכנס. מיצ'ל וואט, זריקה אחרונה, לא נכנס. הכדור בידיים של יאנגר ומסתיים לו המשחק. גלבוע גליל מנצחת את המשחק כאן באולם לב המושבה בנס ציונה, 55-54. והנה החיבוקים של השחקנים באדום. איזה משחק צמוד של שתי הקבוצות, ודרוקר יכול להוציא את החולצה מהמכנסיים.